בעזרת השם, נחזור קצת על מה שדיברנו במעשה משיבת הקבצנים. זה התחלת הסיפור. ואבינו מספר על בן ובת קטנים שהלכו לאיבוד ביער ולא היה להם מה לאכול. מכיוון שהם היו קטנים, אז לא היה להם שום עצה אלא לצעוק ולפקוט. ואבינו אומר שבתוך כך שהם צעקו ובחו, בא אצלהם קבצן אחד עם הסקים שלו שנושא בהם לחם ונתן להם לאכול והחיה אותם. וזה שהוא נתן להם לאכול, הוא החיה אותם, ולאחר מכן הוא התחיל ללכת. והם אמרו לו, הם רצו שהוא ייקח אותם איתו, והוא אמר להם, את זה אני רוצה שתלכו עימי, והשאיר להם עוד קצת לחם והלך, והשאיר אותם לבד ביער. והסיפור הזה, כמו שדיברנו, זה חוזר 7 פעמים. כל פעם בא קפצן אחר, נותן להם לחם, ומשאיר אותם ביער, ואומר, את זה אני רוצה שתלכו. זה התחלת הסיפור מהמעשה משיבת הקבצנים. ודיברנו קצת, נסכם את מה שדיברנו עד עכשיו, שהבן והבת מרמזים על נשמות ישראל. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שאנחנו קטנים. קטנים הכוונה, קטנים בדעת. קטנים בדעת, ואז כשאדם נמצא בקטנות הדעת, וזה נקרא גם ההנהגה של היער, כי יער בסיפורי מעשיות זה מרמז על סדר הנהגה שלם שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. זה ההנהגה של הצמצום ושל הדין. כל הקשיים שאנחנו עוברים בחיים, בכל מיני בחינות, אם זה מצד פרנסה, או אנחנו לא מסתדרים עם עצמנו, לא מסתדרים עם הסביבה שלנו, כל הצמצומים, זה נקרא הנהגה של היער, שזה נקרא הנהגה של הפר דינים. והקדוש ברוך הוא ברא את המציאות הזאת, כל זה בשביל הניסיון. אז המציאות של הפר דינים, של הקטנות ושל הצמצום, אז היא יוצרת מציאות של ניסיון. יש לנו ניסיון במלחמה בין הטוב ובין הרע. כמו שדיברנו כמה וכמה פעמים, כשאדם נמצא בגדלות, המוחים, יש לו אור, יש לו דעת, מאיר לו בתוך הלב, מאיר לו בתוך הנפש, אז באופן יחסי הרבה יותר קל לו להתמודד בזמנים האלה עם היצר הרע. מתי הקושי הגדול ביותר להתמודד עם היצר הרע? שאדם נופל לקטנות. כי יכול להיות לנו את אותו ניסיון, בדיוק את אותו ניסיון ביום ראשון, ביום שלישי. מישהו בא וביזה אותנו ביום ראשון. ואם היינו בגדלות מוחין, אז מה ראינו את הביזיון הזה? ראינו שם הוויה, מאיר מעל האדם, ואמרנו, ברוך השם, איך הכל לטובה, ואפילו התפללנו על זה שביזה אותנו, שמסכן, שהוא נפל לזה לכזה מצב שהוא צריך לבזות. אבל זה היה ביום ראשון, שהיינו בגדלות מוחין. ביום שלישי, כאשר ראו שאנחנו צדיקים גדולים, בשמיים ראו שאנחנו צדיקים גדולים, אז ביום שלישי הביאו לנו את אותו אדם, את אותו מצב, את אותה מציאות, בדיוק העתק של המצב של יום ראשון. רק אז היינו בקטנות מוחין. ברגע שאנחנו נמצאים בקטנות, בצמצום, הדעת שלנו מצומצמת, רק מישהו בא לבזות אותנו, באותו רגע, איך שהוא מתחיל רק לבזות אותנו, יורדים 13 שיטות של חיסול, יורדים לנו לתוך המחשבה. עכשיו רק אנחנו צריכים לבחור, באיזה דרך אנחנו מחסלים אותו מתוך כל ה-13. כל ההבדל הוא, לא במי שביזה אותנו, כל ההבדל הוא רק בדבר אחד. ומה ההבדל? ההבדל הוא באיזה מצב אנחנו היינו. זה מה שרבנו אומר. אז רבנו אומר לנו, מגלה לנו את זה. האדם בעולם הזה בהכרח חייב לעבור מצבים של קטנות. זה דרך בריאת העולם. זה מה שכתוב בתורה, והי ערב והי בוקר. ערב ולילה זה זמנים של קטנות, ויום ובוקר זה זמנים של גדלות. והתורה אומרת לנו ממעשה בראשית. כל אדם צריך לעבור זמנים של קטנות וזמנים של גדלות. זה בהכרח. אבל אנחנו צריכים לדעת איך לעבור את זה בשלום. איך אנחנו עוברים את המצבים האלה בשלום? אז רבנו אומר, רבנו מלמד אותנו, כל הסיפור הזה זה ללמד אותנו איך לעבור את כל מה שאנחנו צריכים לעבור את זה בשלום. שנזכה לתקן ולא לקלקל. אז אומר רבנו דבר ראשון, עצה ראשונה שרבנו מלמד אותנו פה, ורבי נתן מאוד מעריך בזה, הוא אומר, דבר ראשון הוא צעקו ובכו. מה זה צעקו ובכו? כשאנחנו נמצאים בזמני הקטנות, הדרך זה דרך של התפילה. לפנות לקדוש ברוך הוא. לא להפנות גב לקדוש ברוך הוא, אלא הפוך, לפנות אל הקדוש ברוך הוא. לדעת, לזכור תמיד. עכשיו עובר עליי מה שעובר עליי, אז הקדוש ברוך הוא רוצה להושיע, הוא רוצה להציל את האדם. בפרט שברגע שאדם נמצא בתוך קושי, בתוך דין, צריך לדעת שאז מתעוררים רחמים מאוד גדולים על האדם.
הבעיה היא שהיצר הרע בא ועכשיו רוצה לקלקל את הכל. הוא רוצה להביא אותנו למצב שאנחנו נבוא בטענות נגד הקדוש ברוך הוא, נגד הצדיקים, נגד עצמנו, נגד ההורים שלנו, נגד... יש כאלה שנכנסים לתוך העניין של הטענות, הם יכולים להגיע 10 דורות אחורנית בטענות שלהם. כל הנקודה היא לדעת שעכשיו אנחנו בזמן של קטנות, זמן של ניסיון, ועד רבה, ולחכות לישועה של הקדוש ברוך הוא. לפעמים אפשר להתפלל, אפשר לצעוק לקדוש ברוך הוא. לפעמים האדם בכזה צמצום שגם את זה הוא לא יכול לעשות. הוא אפילו לא יכול לצעוק לקדוש ברוך הוא. על כל פנים אז להמתין. תדע לך, הקדוש ברוך הוא יושיע אותך. אל תדאג, הוא לא משאיר אף אחד בזמנים, במצבים האלה. הקדוש ברוך הוא כל הזמן רק רוצה להושיע אותנו. אז לחכות ולהמתין בסבלנות. אבל נתן אומר, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. שאנחנו צריכים לדעת את זה. ברגע שאנחנו נמצאים בתוך קטנות, ובתוך צמצום, זאת אומרת שאנחנו עכשיו עבודים ביער, כי היער זה הקטנות, זה הפר דינים, גימטריה של היער זה פר, ברגע שאנחנו נמצאים בקטנות, צריך לדעת כלל מאוד גדול. בזמנים האלה אנחנו אף פעם לא צודקים. זאת אומרת, מה שאדם יחשוב ויגיע למסקנות בזמני הקטנות, צריך מראש לדעת, אני טועה. לא, עכשיו אני לא יודע איך אני טועה ולמה אני טועה, אבל אם אני בקטנות, כל מסקנה שאני אגיע אליה עכשיו, זה בטעות. מתי לחשוב ולהחליט החלטות? לא בזמני הקטנות. לחכות שזה יעבור, הגל הזה יעבור. רבי עקיבא היה אומר שנפל וטבע בים, תפס לוח עץ, והגיע לחוף. שאלו אותו איך הגעת לחוף? אומר להם, כל פעם שבא גל גדול הורדתי את הראש. בא גל, יש לך צמצומים, תוריד את הראש. תמתין ותוריד את הראש, תחכה, אם אתה יכול לצעוק לשם, תצעק לשם. אם אתה לא מסוגל, כזה קטנות נפלת שאתה לא יכול אפילו לצעוק לשם, אז תוריד את הראש כמו שרבי עקיבא. תתפוס עץ, עץ זה הצדיק, תתפוס את הצדיק, תזכור שיש צדיקים בעולם, תחכה, תמתין עד שיעבור הגל הזה ותעבור את זה בשלום. אז זה מה שרבנו אומר. רבנו אומר שהם נפלו לקטנות, אז לא יהיה להם מה לעשות. רק להמתין ולצעוק ולפקוט. ובתוך כך בא הקפצן. והקפצן ונתן להם את הלחם שלו לאכול. הזכרנו שבסיפור הקפצן מרמז, יש פה 7 קפצנים, הקפצן העיוור והחירש וכן הלאה, וכל אחד מהקפצנים הוא מרמז על צדיקים מאוד מאוד גדולים. כי יש צדיקים שכל העניין שלהם, כל התיקון שלהם עצמם זה לעזור לנשמות ישראל להגיע אל האמת, לחזור בתשובה, להתקרב לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מבריאת העולם, כמו שכתוב במדרש, שראה הקדוש ברוך הוא שהצדיקים מועטים ושתלם בכל דור ודור. הקדוש ברוך הוא פיזר את נשמות הצדיקים במשך כל 6,000 שנה, עד ביאת משיח צדקנו. זה כך כתוב במדרש רבה. הצדיקים האלה, שזה מתחיל מהאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, אחר כך יוסף, משה, אהרון, דוד, כל הצדיקים האלה שהיו במשך כל הדורות, אנחנו צריכים לדעת מה התיקון שלהם. בכל אדם יש תיקון בעולם. כל אדם בא לעשות איזושהי פעולה ואיזשהו תיקון בעולם. מה התיקון שלהם? התיקון שלהם זה להחזיר אותנו לקדוש ברוך הוא, להחזיר אותנו בתשובה. באיזה אופן הם עושים את זה? הצדיקים יש להם, זה בכמה וכמה בחינות, איך הם מאירים בנו. הדבר הראשון זה התורה שלהם. העצות, הדעת שהם מגלים לנו, אז הם עוזרים לנו, להתקרב, לחזור ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. בלעדי הצדיקים, אנחנו לא יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה הדבר הראשון, זה הסוד של הלחם. דבר נוסף, רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שהצדיק גם יכול להאיר בתוך ליבו של האדם. בהמשך אנחנו נראה מאיפה יש לו את הכוח להאיר בתוך הלב של האדם. הוא יכול להאיר בתוך הלב שלנו. כי רבנו אומר שלפני ביאת משיח צדקנו, שזה עכשיו, מתגבר מאוד המסכים על הלב. מה זה המסכים על הלב? שאדם לא מרגיש בלב את הרגשה של קרבה לקדושה, לקדוש ברוך הוא. יש מסכים, וזה הדבר, זה המקום הכי מסוכן. כי יהודי לא יכול לחיות בלי לב. בלי שהוא ירגיש בלב הרגשות, זה נקרא השראת השכינה בעם ישראל. השראת השכינה בעם ישראל זה להרגיש בלב את הקדוש ברוך הוא. מה להרגיש בלב? זה נקרא אהבה ויראה. להרגיש את אהבת השם, להרגיש יראת השם. ברגע שאנחנו לא מרגישים בלב אהבה ויראה, זה נקרא גלות השכינה. שהלב שלנו בגלות. אז היהודי לא יכול לחיות בלי להרגיש. ואדרבה, באמת, הלב שלנו, צריך לדעת שהלב של יהודי זה לא לב של גוי. גוי, ברגע שיתנו לו
זה קצת בירה, קצת הקבוצת כדורגל, אם זה באנגליה, קבוצת הכדורגל שלו תנצח, אז אצלו זה מעין עולם הבא, הוא עכשיו בגן עדן. זה צריך לדעת, סיפרנו פעם, לפני יותר מ-30 שנה הייתי בלונדון, הייתי שם, מה זה נקרא גדלות המוחין באנגליה, שהקבוצת כדורגל שלו ניצחה באותו יום ראשון. אם היא ניצחה באותו יום ראשון, יש לו שבוע של גדלות, שבוע של גדלות. יהודי זה בדיוק הפוך, יהודי, אם אין לו קשר עם הקדוש ברוך הוא, אז אין בריאה בכל העולמות, מעולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אין אדם יותר מסוכן מהאדם היהודי. מדוע? בגלל שיהודי זה חלק אלוקא ממעל. רבנו אומר בתורה, בליקוטי מוהר"ן, תורה ממתת, רבנו אומר שהלב של האדם היהודי בוער עד אין סוף. ורגע, אם אנחנו לוקחים את הבערה הזאת, ויכולים לחבר אותה לקדוש ברוך הוא, לתורה, למצוות, זה העיקר הזה לחבר את זה לקדושה, אז הלב יכול לקבל את איזושהי בחינה של רגיעה, איזושהי בחינה של דרך. אבל אם אדם יהודי לא מחובר לקדוש ברוך הוא, הכתוב, חז"ל אומרים, ישראל עזים שבאומות, לולא שהקדוש ברוך הוא נותן לנו תורה, אנחנו היינו מחריבים את העולם. אתם יודעים מה אנחנו היינו עושים? אם לא היה לנו תורה, מה עם ישראל היה עושה? כל 50 שנה מחריבים את כל כדור הארץ. והקדוש ברוך הוא היה בורא את זה בחדש, והיינו עוד פעם מחריבים את זה. מדוע? מכיוון שהלב שלנו, וזה כזה בוער בכאלה עוצמות, כי אנחנו חלק אלוקא ממעל, יהודי חצוב מכיסא הכבוד. אם יש לו קשר עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא יכול להגיע ליישוב הדעת, הוא יכול להגיע לשלווה, למנוחה. אם אין לו קשר עם הקדוש ברוך הוא, אין אדם מסוכן בכל הבריאה, אפילו מלאכים היו מפחדים מעם ישראל, מרוב השיגונות שלנו. סיפר לי ידיד, שהוא חזר מטיול בחוץ לארץ, אמר, אחד הדברים היום, זה ברוב המדינות, מאיפה שמכירים ישראלים, אז משתדלים הבתי מלון לא לקבל קבוצות ישראליות. ככה הוא אמר לי, אמרתי לו, למה, מה הבעיה? הוא אומר, תראה, קבוצה ישראלית מגיעה לבית מלון, היא חוזרת, היא מפרקת את כל הבית מלון והיא חוזרת הביתה. מביאים ברזים, מביאים סבולים, מגבות, מה שיש שם, מפרקים את הבית מלון, מביאים את זה, לוקחים את זה הביתה. גויים לא עושים את זה. יהודי, יהודי חייב לפרק. אם אין לו את הקדוש ברוך הוא, אם אין לו איזה דרך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא חייב להרוס. זה, כי מרוב העוצמות הפנימיות, אין מקום. תתקשר לאנגלי, עכשיו יש לו איזה מצב רוח לא טוב. תגיד לו, תשמע, קבוצת כדורגל שלך ניצחה 1-0. אתה יודע מה, באותו רגע עשית לו עולם הבא, זהו, עכשיו הוא בגן עדן. משיא הקטנות הוא עכשיו עלה לשיא הגדלות. הוא לא צריך יותר. אולי אם יכול להתראות בקבוק בירה וזהו. זה כבר ממש גן עדן עליון, הדבר הזה. היהודי, עד שיהודי לא מחובר עם הקדוש ברוך הוא, אין לו מנוחת הנפש, אין לו שלווה בעולם הזה. לכן, אפשר לראות את זה, שתמיד אנחנו נהיה יותר משוגעים מכולם. ברגע שאנחנו עוזבים את התורה, אז תמיד כל המהפכות בעולם, כל השיגונות בעולם, תמיד התחילו מיהודים. למה? כי יהודי בלי תורה, זה מה שהגמרא אומרת, עזים שבאומות. לולא התורה, אנחנו מחריבים את העולם. אז כדי, מכיוון שזה מאוד קשה, אנחנו בתוך העולם הזה, אז זה מאוד מבלבל, כי האדם לא יודע מצד עצמו איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא זה אין סוף. איך בן אדם יכול לדעת איך נכון להתקרב לקדוש ברוך הוא? אז אומר רבנו, זה הסוד של הקפצן שבא ונתן להם את הלחם. הקפצן זה הצדיקים. הצדיקים שהתפקיד שלהם זה לרדת אלינו, אל המקום שלנו, אל המציאות שלנו, ולהאיר לנו את הדרך איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. בגלל שזה לא פשוט, להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה לא רק שזה לא פשוט, זה הדבר הכי קשה. אז אומר הרמח"ל בספר מסילת ישרים, במשל גן המבוכה, המבוכים, אז אומר הרמח"ל, היצר רק כל רגע ורגע מטה את האדם בכיוון אחר. כל שנייה. הרי הוא יכול להטות אותו בדרך התורה, בכל הדרכים שבעולם. יש לו את הכוח ואת האפשרות לבלבל אותנו ולהטות אותנו. אדם יכול להיות עם פאות עד לרצפה. ועם שטריימל יותר גבוה מהשטריימל הכי גבוה בעולם. והיצר הרע יכול להטעות את האדם בכאלה הטעיות, והוא רק מראה לו דוגמה, לדוגמה איך הוא יכול להטעות. בן אדם הולך עם שטריימל גבוה, יש היום כמה סוגים בשטריימלים. יש שטוח ויש גבוה. אתם יודעים איזה מחלוקות יש בין בעלי השטריימל הגבוה לבעלי השטריימל השטוח? האלה עם השטריימל הגבוה לא מבינים בכלל איך ירד לעולם השגה כזאת של שטריימל שטוח. איך זה יכול להיות כזה דבר? סימן שצריך לבדוק ביהדות שלו, זה משהו בשורש שלו פה יכול להיות מאוד פגום, ועל כאלה דברים מתחילים להיות כל המחלוקות שבעולם, מריבות ומחלוקות. עכשיו זה שעם השטריימל הגבוה
הוא בטוח שהוא קיבל השגה ברוח הקודש לחלוק על זה עם השטרמל השטוח. זה בכלל, אין שום ספק, באים אומרים לו, אתה יודע, אולי זה, אולי פחות מריבה, אתה יודע, הוא בכל אופן הוא יהודי. הוא אומר, תראה, אני לא יודע, תראה, הוא מביא את הזוהר הקדוש. הזוהר אומר שלפני הגאולה יש 5 כיתות ערב רב. הוא אומר, לי יש סברה שהיא כמעט מוכחת, כמעט בטוח, שאלה עם השטרמל השטוח, זה בכלל, זה אחד מהכיתות של הערב רב. שואלים אותו, איפה אתה יודע את זה? הוא אומר, איך יכול להיות שהם הולכים עם שטרמל שטוח? זה ראיה שהם שייכים לערב רב. אז אנחנו צריכים לדעת שבאמת אנחנו צוחקים, אבל היצר הרע הוא כל כך חכם, היצר הרע כל כך חכם, שכל רגע ורגע הוא מטה אותנו בסברות. בסברות כאלה שאדם בטוח באותו רגע שהוא צודק ב-100%. הוא הולך ויכול לפגוע בפגיעות הכי קשות בבן אדם אחר, והוא בטוח עכשיו שהוא זוכה בגן עדן על זה. זה שאני פוגע ביהודי אחר, אז הוא חושב שהוא מקבל עכשיו איזשהו חלקה בגן עדן, עכשיו הוא בונה איזה בניינים. מאיפה זה נמשך כל זה? כל זה נמשך מהכוח של היצר הרע. היצר הרע הוא שוכן בתוכנו, בתוך המחשבות שלנו, בתוך הלב שלנו, ויש לו כוח להטעות אותנו בהטיות נוראיות, נוראיות ועצומות על היצר הרע. לכן, אבינו אומר לנו את היסוד, שבפרט לפני הגאולה, אבינו אומר, אנחנו, זה נקרא גן המבוכים, זה מה שהרמח"ל אומר במסילת ישרים, זה גן המבוכים, זה הבלבולים והמבוכות שהיצר הרע מבלבל אותנו. אז רבנו אומר, ולמעשה זה התחיל כבר לפני רבנו, הבעל שם טוב כבר דיבר את הדיבורים האלה, ולפני הבעל שם טוב כבר רבנו הארי. בדורות האחרונים האדם צריך מדריך, אדם, אנחנו צריכים מישהו שיכוון אותנו, יראה לנו את הדרך, איך להסתדר בכל המבוכות האלה, בכל הבלבולים של היצר הרע. וזה סוד הקפצן שבא עם הלחם. הקפצן זה הצדיקים של הדורות האחרונים, שהם נושאים בעסקים שלהם את הלחם. מה זה הלחם? הלחם זה התורה של הצדיק. לכן כתוב, לכו לחמו בלחמי. אכילת הלחם בלשון התורה וחז"ל זה רמז למלחמת התורה. מה זה מלחמת התורה? מלחמת התורה זה לא להילחם ביהודי, זה להילחם ביצר הרע. שבכוח העצות והדעת שהצדיקים מלמדים אותנו, הם נותנים לנו את הכלים, הם מכוונים אותנו, הם מלמדים אותנו איך אנחנו נוכל להתמודד עם היצר הרע. זה הסוד של הלחם שהבטלר נותן להם לאכול מהלחם, מהלחם שלו. אחת העצות של הרס"ר רבנו מגלה ומאוד מחזק בנקודה הזאת, זה הנקודה של ההתבודדות, של הדיבור, התפילה עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לדעת שהיום, בדור שלנו, אנחנו חייבים כל יום לפנות בשיחה ובקשה מהקדוש ברוך הוא, שיעזור לנו לראות את האמת. כי ברגע שאדם לא פונה, לא מבקש מעומק הלב, אורני השם דרכך והלך בעמיתך, אדם יכול להתבלבל מאוד מאוד. כי זה ההבדל בין האמת ובין השקר, הוא כל כך דק והוא כל כך מבלבל, שבאמת אנחנו לא יכולים לדעת. זאת אומרת, האדם מצד השכל שלו לא יכול לדעת. יש פה שני מצבים, אני יכול ללכת באלף, אני יכול לעשות בית, ואני לא יודע אם האמת זה אלף ובית. יותר על כן, רבנו אומר, לא רק שאתה לא יודע, אתה גם לא יכול לדעת. זאת אומרת, יש כזאת הסתרה שאתה לא יכול לדעת מה האמת. עכשיו יש לך איזה בעיה עם עצמך, בבית, במשפחה, עם חברים, בעבודה, אולי עם נתניהו, יש כאלה אנשים שיש להם בעיות עם אובמה, עם הרוסים, הרוסים שולחים לנו שערות, השערה שהייתה בשבוע שעבר, זה הכל מזימה רוסית, זה בא מרוסיה הדבר הזה. עדיין יש לו בעיות עם כל מיני מציאויות. הבן אומר, אם אדם לא יבקש מהקדוש ברוך הוא, השם תציל אותי ותעזור לי לראות את נקודת האמת, אז הבן אומר, בהכרח האדם יטעה. מדוע? אנחנו לא אשמים בזה, כי ההבדל בין א' וב', בין שני מצבים, זה כל כך דק, זה כל כך מבלבל, שאדם לא יכול לדעת את האמת. לכן, הבן אומר, זה היסוד הראשון של הלחם של הצדיק. זה הדעת של הצדיק. הבן אומר, בדורות האלה, הבן אמר על זה הרבה מאוד שיחות, צריך להתרגל, זה נקרא דרך התם, לפנות הרבה מאוד לקדוש ברוך הוא, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אורני השם דרכך והלך בעמיתך. תוליך אותי בדרך האמת. השם, אני רוצה את האמת, ותוליך אותי בדרך האמת. אומר רבנו, אם אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, מבקש מהקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה ללכת בדרך האמת, אז אומר רבנו, משמיים יוליך אותו בדרך האמת. יסייעו לו לדעת את האמת.
אבל זה צריך סייעתא דשמיא. כל אחד מאיתנו היום צריך סייעתא דשמיא מיוחדת כדי לדעת איפה נקודת האמת. בלי סייעתא דשמיא לא משנה מי זה. יכול להיות מצד אחד התלמיד חכם הכי גדול, יכול להיות גם לא משנה מי הוא ואיפה הוא ואיפה הוא נמצא, בהכרח טועים. זה רבנו אומר, שלפני הגאולה, בלי תפילה, בלי התבודדות, בלי בקשה, מעומק הלב, והקדוש ברוך הוא, ראני השם דרכך, הלך במיתך, בלי זה, האדם בהכרח טועה, בהכרח טועה. אז זה הלחם שהצדיק נותן לנו, הקפצה נותן לילדים הקטנים, זה אנחנו, שאנחנו בזמני הקטנות שלנו, והקפצן מלמד אותנו, הוא מלמד אותנו איך להסתדר, איך לפעול, איך ללכת בדרכים נכונות. דבר נוסף, בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר יסוד מאוד גדול. רבנו אומר זה יסוד מאוד גדול בליקוטי מוהר"ן, ואומר, רבנו אומר שיש דבר שנקרא סוד העיבור. מה זה סוד העיבור? סוד העיבור זה לעשות, לתאם. יש לזה כמה פירושים. על פי הפשט, על פי הפירוש הפשוט, זה לעשות תאום בין שנת הלבנה לשנת החמה. יש הבדל של 10 ימים. הלבנה, השנה של הלבנה, שזה 12 פעמים שהלבנה מסתובבת סביב כדור הארץ, זה נמשך 355 יום. 12 כפול, כל סיבוב זה 29 ימים ו-12 שעות וכמה דקות, כפול 12 זה יוצא 355 ימים. החמה מסתובבת סביב כדור הארץ, זה לוקח לה 365 יום. צריך לעשות, סוד העיבור זה, לעשות התאמה בין שנת החמה לשנת הלבנה. וזה חוכמה מאוד מאוד גדולה לדעת איך לעשות את זה. אז זה הפירוש הפשוט. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, אבל המצווה הזאת גם יש משמעות ורמזים בפנימיות התורה, סודות מאוד גדולים, מה הייחוד, מה זה לייחד שנת החמה עם שנת הלבנה. זה נקרא לעשות ייחוד חמה עם לבנה. מסביר רבנו מה הכוונה, מה זה הייחוד חמה ולבנה. רבנו אומר, החמה זה נקרא הרמז הפנימי של עניין החמה, זה האור של התורה, זה התורה בעצמה. חמה, השמש נקראת אור התורה, אור התורה, אור הצדיקים, הדעת האמיתית זה נקרא החמה. הלבנה זה נקרא המצב שנשמות ישראל נמצאות בה. איפה שאנחנו נמצאים זה נקרא החמה. לעשות איחוד חמה ולבנה זה הכוונה להאיר לעם ישראל, להאיר לנשמות ישראל, למקום האמיתי שבו הם נמצאים. מה הכוונה? וזו נקודה מאוד עמוקה, מה הכוונה? אומר רבנו, רבנו אומר, אדם יכול להיות תלמיד חכם, רב, צדיק, הוא לומד תורה, הוא לומד הרבה תורה. עכשיו הוא בא ללמד, הוא בא להעביר תורה לעם ישראל. הוא יכול להיות שהוא יודע להגיד דברי תורה, אבל יכול להיות בזה חסרון מאוד גדול. מה החסרון? הוא לא יודע באמת את המקום האמיתי של הנשמות של עם ישראל בדור הזה. פירוש הדבר שאדם עכשיו יכול לקחת, אולי הוא למד ספר, ספר מוסר שנכתב לפני 800 שנה, והתחיל ללמד אותו, את הספר מוסר הזה, אבל זה לא שייך לנו. עבר מי ב-800 שנה כל כך הרבה מים עברו בנהר, ואנחנו נמצאים במקום כל כך שונה, מאיפה שהיו לפני, הדורות לפני 100 שנה, 200, 300 שנה, במצב במקום כל כך שונה, יבואו ללמד אותנו מספר שלפני 200, 300, 400 שנה, המקום שלנו לגמרי שונה. אומר רבנו, החכמים, זה הצדיק האמת, הוא יודע לעשות איחוד חמה ולבנה. מה זה איחוד חמה ולבנה? להמשיך את התורה לנשמות, למקום האמיתי של הנשמות בו הן נמצאות. זאת אומרת שלפני 100 שנה, אז היו ירידות שנניח, נעשה סולם, מינוס 100, אז הייתה תורה של מינוס 100. אבל במאה השנה האלה לא ירדו למינוס 200, ירדו למינוס 10 מיליון. אז איך צריך צדיקים כאלה שידעו, רבנו אומר, צריך צדיקים כאלה שידעו להמשיך תורה למינוס 10 מיליון, למקום שבו אנחנו נמצאים. זה נקרא הלחם של הצדיק. הלחם של הצדיק, התורה, העצות שהצדיקים האמיתיים מגלים לנו, הם מתייחסים למקום שבו אנחנו באמת נמצאים. זה לא תורה למישהו שנמצא 100 דרגות מעלינו, אלא זה תורה שיורדת באמת ובוקעת ומגיעה אל המקומות של הדורות שלנו. וזה פלא גדול מאוד לראות את הדבר הזה, לראות את הבחינה הזאת, איך היא מתקיימת בקשר של הדור שלנו עם רבנו. מדוע? כי רבנו נפטר, עזב את עולמנו לפני 203 שנה. רבנו.
ועוד שכמעט כל מה שהוא חיבר זה כבר, זה חיבורים שנכתבו על הסיפורי מעשיות, על הליקוטי מוהר"ן, השיחות. לפני יותר מ-200 שנה רבנו כתב את זה. ואנחנו רואים שהדור שלנו, כמה שהוא צריך דווקא את הדרכים ואת הדיבורים ואת ההתחזקויות של רבנו. זה בחינה של רוח הקודש, שרבנו לפני 200 שנה ראה את הנשמות שלנו, ראה מה עובר עלינו, ראה את הקשיים שבהם אנחנו מתמודדים, כי זה רק צדיק שמשיג בבחינת רוח הקודש, יכול לראות את כל הדורות שיהיו עד ביאת משיח צדקנו, ולהגיד לנו עצות ותורה ודעת שמתאימות למקום שלנו, לא למקומות אחרים. יש צדיקים גדולים בכל הדורות, רק הם לא אמרו תורה, הם לא אמרו לנו עצות ששייכות אלינו. אומר, מסביר רבי נתן, שרבנו ראה את הגלות האחרונה. מהי הגלות האחרונה שבה אנחנו נמצאים? הגלות האחרונה זה היום בגשמיות כמעט ולא חסר לנו כלום. באמת כמעט ולא חסר לנו. אפילו עניים, מה זה עניים? עניים ירדו מ-15 סלטים ל-6 סלטים. אם יותר עניים ירדו קצת ל-2 סלטים. ברוך השם, בדרך כלל ברוב המקרים יש מה לאכול, ויש איפה להיות, ויש בית, וכן הלאה. ורק לפני, רק נסתכל מה זה עניים, לפני כמה עשרות שנים, אז זה כפשוט, אולי עליהם לאכול. מה שכמעט, כמעט, ברוך השם, כמעט לא מצוי היום הדבר הזה, שזה מאוד מאוד נדיר. אבל אומר רבנו, הגלות זה לא מישהו שבא, זה לא עניות, זה לא שעכשיו רוצים להרוג אותנו, אלא זה גלות אחרת, זה גלות הנפש. לאדם יש את הכל, והנפש בתוכו נמצאת בגלות עצומה. לא חסר לו כלום. הפוך, יש לו ברור השם בית יפה, יש לו מכונית, יש לו כל מה שהוא צריך, הכל בסדר, ולא טוב לו מבפנים. זה בכלל, זה גלות ממין שונה לגמרי. בשביל זה, אומר רבי נתן, שהצדיק היה צריך בחינת רוח הקודש להבין את המקום שבו אנחנו נמצאים. אלא רדת אל המצוקות שלנו, ואל החולשות שלנו, ואל ההתמודדויות שאנחנו מתמודדים איתן, ולגלות לנו עצות והבנות למקומות שבו אנחנו נמצאים. וזה נקרא הלחם של הצדיק. הלחם של הצדיק זה דעת כזאת שהיא מקשרת את התורה אל המקום שבו אנחנו נמצאים. שזה נקרא איכות חמה ולבנה. חמה זה התורה, לבנה זה נשמות ישראל. איפה הנשמות נמצאות? ולהאיר תורה לנשמות, איפה שאנחנו נמצאים. וזה מה שאומר, זה מה שאומר רבי נתן. להבין את הגלות הנפש. היום לבוא להגיד לבן אדם, תעשה א', ב', ג', ד', אז ברוב המקרים, אדם בא ואומר, כן, אני רוצה לעשות א' ב' ג' ד', מה לעשות שאני לא יכול? יש לי אזיקים על הידיים ועל הרגליים, אני לא יכול. אם אדם לא קשור עם הדעת של הצדיק האמת, הוא יכול לשבור את הבן אדם הזה. הוא אומר לו, אם אתה לא תעשה, אם אתה לא תעשה, אתה כופר, אתה רשע, ספק שאין לך חלק לעולם הבא. לא, לכל ישראל יש חלק לעולם הבא, אז בסדר, אז יבואו לך עוד בערך 10 גלגולים, ואחר כך עוד איזה 2,000 שנה בקף הקלע, ועוד 3,000 שנה בגיהנום, אחר כך יהיה לך איזה פינה קטנה שם בגן עדן. מדוע יגידו כך? מכיוון שלא יורדים באמת למציאות האמיתית, למציאות האמיתית של הנשמות של הדור. לכן אומר רבי נתן, שהצדיקים האמיתיים ראו, בפרט רבנו, אומנם זה לא רק רבנו, ושזה כבר רבי שמעון בר יוחאי התחיל בגילוי הזוהר, ואחר כך רבנו הארי, והבעל שם טוב, והרמח"ל ועוד צדיקים, שראו ברוח הקודש לאן נשמות ישראל הולכות לרדת. הולכות לרדת לכאלה מצוקות, לכאלה בלבולי דעת נוראים ועצומים, עד שיהיו כמעט כמשוגעים ומבולבלים מרוב מה שעובר עליהם. והדבר הנפלא זה, שהצדיקים יכלו להעיר לנו עצות ודעת למקום שאנחנו באמת נמצאים. לא למקום יותר גבוה מאיתנו, שלא היה עוזר לנו, אלא ידעו להעיר לנו למקום שבו אנחנו נמצאים. וזה הלחם של הצדיק. הלחם של הצדיק שזה התורה, והעצות זה להעיר לנו למקום שבו אנחנו נמצאים. אחת הבעיות שהיום אנחנו הרבה נתקלים בדור שלנו, לפני כמה ימים היה לי שיחה עם פסיכולוג מאוד בכיר, וכל פעם הוא מעלה בעיות שהוא נתקל. הבעיות שהוא נתקע, זה הגלות שאנחנו נמצאים. היום מי שרוצה לדעת מה מהות הגלות, ישתדל לתפוס איזה פסיכולוג, לעשות איתו שיחת חברים, ואז תדע איפה הדור נמצא. הם יודעים הכי טוב איפה הדור נמצא. רק תשאל אותם, איזה בעיות מגיעים לך? תעשה איזה סקירה כללית, איזה בעיות מגיעים? תדע בדיוק מצב השכינה. הפסיכולוגים יודעים הכי טוב את מצב השכינה. הם יודעים את מצב השכינה, רק הם לא יודעים איך לעזור. בלי רבנו הם לא יודעים לעזור. אין להם כלים באמת לעזור. זה שהם מוכנים להקשיב למישהו בשביל איזה 300-400 שקל, זה גם כן חסד מסוים.
שהיום היום גם לאף אחד אין כוח להקשיב לשני. אז זה המעלה שלהם. אז אמר לי שאחת הבעיות שהרבה נתקלים, ואני חושב שכולנו רואים את זה, שאדם בא ואומר, תראה, אני יודע את האמת. אני יודע שהאמת צריך לעשות א', ב', ג', ד'. אבל מה אני אעשה? שאני לא יכול לעשות את זה. יש, זה נקרא, ואמר לי, הפסיכולוג אמר לי, זה, בלשון שלהם זה נקרא אדם חסר אונים. אדם חסר אונים, הוא יודע את האמת, הוא רוצה, הוא מוכן לשלם את כל ההון שבעולם. תן לי להיות במקום הזה, שאני אוכל לעשות א', ב', ג', ד'. אני לא יכול לעשות אבל. ניסיתי, תגיד לי, כן תעשה? אתה יכול להגיד לי, כן תעשה. אבל במציאות אני לא יכול לעשות. אני כבול, יש לה כבול בידיים וברגליים. זה נקרא גלות הנפש. גלות הנפש, האדם לא שולט על עצמו. יש פה דברים יותר חזקים ממנו, שפועלים איתו, שמפעילים אותו, ששולטים על האדם. ופה צריך את הלחם של הצדיק. זה צריך כזה דעת, כזה דעת לגלות בעולם. לגלות דעת בעולם. מה להגיד לבן אדם שהוא בא ואומר, אני חסר אונים. מה לעשות? אם אדם בלי הצדיק, בלי התורה, בלי הדעת של הצדיק, אז אנחנו באמת לא יודעים. אנחנו לא יודעים איך, לא יודעים מה לעשות. אבל הקדוש ברוך הוא תמיד, תמיד, זה כל הדורות היה כך, הוא מגלה לנו את התורה, את התורה ששייכת לדור על ידי הצדיקים. זה סדר בהנהגת העולם. מאיפה אנחנו לומדים את, את הסדר הזה? מתן תורה. מתן תורה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. הוא מלמד כל נשמה ונשמה יהודית, הוא מגלה לה את התורה, כל אחד לפי בחינתו, לכל אחד יש שורש בתורה, והקדוש ברוך הוא מגלה ועוזר לנו, מסייע לנו. איך כל סדר קבלת התורה? איך עם ישראל קיבל את התורה? באיזה אופן הקדוש ברוך הוא חיבר אותנו עם התורה? הוא אמר למשה רבנו, משה, תעלה להר סיני, תבוא 40 יום, תשב איתי ביחד, נעשה חברותה, אנחנו נלמד יום ולילה, נלמד תורה, קיבלת את התורה, תרד לעם ישראל, לך תלמד את עם ישראל את התורה. והגמרא במסכת בבא בתרא מספרת איך משה, שהוא ירד מהר סיני, איך הוא לימד את התורה לעם ישראל. לכאורה, הרי הקדוש ברוך הוא כל יכול. במקום להטריח את משה, תעלה ל-40 יום להר סיני, תראה, תלמד את עם ישראל. בסופו של דבר, סיכומו של דבר, משה כל אחד ואחד לימד אותו לפי בחינתו, מה קשה לקדוש ברוך הוא? להוריד את הגילוי הזה לכל אדם ואדם, מה שהוא צריך לקבל, מה אתה צריך להטריח את משה 40 יום, לעלות להר סיני, אחר כך הוא יורד ומלמד את עם ישראל את התורה. אלא, אומרים חז'ל, מזה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. הסדר שהקדוש ברוך הוא מגלה את התורה לעם ישראל, זה על ידי שהוא קורא לצדיק לעלות להר סיני. להר סיני זה הכוונה לעלות למדרגות רוחניות גבוהות, שבהם הוא מקבל את ההשגה, בבחינת רוח הקודש. הוא מקבל את ההשגה, אחר כך הצדיק בא ומלמד אותנו את התורה. זה הלחם, שהצדיק בא ומלמד אותנו את מה שהוא השיג בהר סיני. התורה היא נצחית. כל סיפורי התורה, בכל דור ודור ובכל יום ויום הם מתקיימים. לכן, כמו שמשה עלה לקבל תורה מהקדוש ברוך הוא, וירד ולימד את העם ישראל, כך בכל דור ודור יש צדיקים, הצדיק האמת, שעולה להר סיני ברוחניות, עולה למקום, מקבל את התורה ויורד ומגלה לנו אותה. בלעדיו, אומר, התורה אומרת לנו, בלעדי משה אנחנו לא יכולים לדעת בשום פנים ואופן מה האמת, באיזה דרך ללכת. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא מחדש, התורה כל הזמן מתחדשת, זה כתוב, אנחנו אומרים את זה בתפילה, חדש בתורה בכל יום תמיד מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא כל הזמן מחדש את העולם, הוא מחדש את הבריאה בהשגות חדשות, בגילויים חדשים, בעצות חדשות. הדרך שלנו לקבל את זה, זה על ידי הצדיק. על ידי הצדיק שהוא בחינת משה, עולה לקבל את התורה מהר סיני, הוא יורד אלינו ומוסר לנו את התורה. לכן העצות, בכל יום, זה היה כתוב, בכל הספרים הקדושים, בכל יום הקדוש ברוך הוא, הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה מעשה בראשית? ניסיונות חדשים, קשיים חדשים, עניינים חדשים לגמרי נבראים כל יום ויום לברר אותם. צריך לדעת, אין יום, רבנו ארי אומר, אין יום דומה ליום הקודם שלו. יום ראשון היה תיקון בעולם, יום שני זה כבר תיקון חדש לגמרי. כדי שאנחנו נדע איך לברר את זה, איך לתקן בצורה נכונה, זה משה רבנו, זה הצדיק, עלה לקבל את התורה בהר סיני, ירד והוא מלמד אותנו. הוא מלמד אותנו איך להתנהג. אחד הדוגמאות, אמרנו, המצב של החסר אונים. שזה בעיה מאוד מאוד מצויה, שכולנו, כל אחד באיזושהי בחינה יותר או פחות עובר את זה,
שלגבי מציאויות מסוימות, לגבי מצבים מסוימים, אדם אומר, אני חסר אונים, לא יכול להתגבר. לא יכול להתגבר על עמידת הכעס, לא מצליח לשמור את העיניים, לא יכול להתגבר על הגאווה, לא יכול להתגבר על כל מיני שיגונות שעוברים בתוכי, וכל אחד, אף אחד לא צריך להתבייס, זה בדור שלנו, ברוך השם, וכל אחד יש לו את החלק שלו בדבר הזה. ואז אומר רבנו דבר נפלא מאוד. רבנו אומר, במקום שאתה חסר אונים, במה אתה חסר אונים? אתה חסר אונים בלעשות. בעשייה אתה חסר אונים. במה אתה לא חסר אונים? ברצונות שלך. רבנו מגלה לנו פה דבר מאוד מאוד עמוק. זה רק משיח צדקנו יגלה לנו את עומק ההצעה הזאת. את עומק, את ההבנה העמוקה של הדבר. רבנו אומר, במקום שאתה לא יכול לעשות, בעשייה, אתה לא יכול לשפר את המצב, אתה לא יכול לתקן, אתה לא יכול להתגבר על עצמך, בסדר. רבנו אומר, תדע לך, לפני הגאולה יש מצב כזה. זה סוד הגאולה, שאנחנו נעבור את המצב של החסר אונים. אבל אומר רבנו, לעשות אתה לא יכול. מה אתה כן יכול? אתה יכול לרצות. בפירוש הדבר, כל עוד אנחנו יכולים לשפר ולתקן בעשייה, אז אנחנו חייבים לשפר ולתקן בעשייה. אם אין אדם יכול להתגבר על מידת הכעס שלו, חייב להתגבר. חייב לעשות את הכל כדי להתגבר. אבל במקומות שאתה חסר אונים, תדע לך, דרך במקומות האלה, יש לך עצה. יש לך דרך, ויש לך דבר שיוביל אותך, ויביא אותך לכל התיקונים, ויתקן את הכל, וזה דרך הרצונות. העצה הזאת של הרצונות, זה נמשך ממקום מאוד מאוד גבוה. זה דעת מאוד גבוהה, שרבנו מגלה לנו מה לעשות במקומות ובמצבים שאנחנו חסרי אונים. ואם אנחנו נדע את זה, רבי נתן כותב באחד המכתבים לחברו, לרבי נפתלי, הוא אמר לו, אם היית יודע את גודל המעלה של ההיצה של הרצונות, לא היית נופל בדעתך. הוא סיפר לו במכתב שהוא נפל בדעתו מאיזשהו עניין מסוים. הוא אמר, אם היית יודע את גודל המעלה של הרצונות, לא היית נופל בדעתך. מדוע? מדוע? אומר רבי נתן, כי במקום שאדם חסר אונים, אם אדם מחזק את עצמו, ברצונות טובים, ועושה מחאה כנגד הרע, כנגד הדברים הלא טובים, בשמיים זה נחשב לו שהוא שלם לגמרי בדבר הזה. גם אם הוא נחשב, הוא נחשב עדיין בכעס, בגאווה, בכל מיני דברים, אם הוא כל עוד הוא מגלה רצונות, אין שום טענה כנגדו בשמיים על הדבר הזה. הוא נקי, כלפי הקדוש ברוך הוא נקי. למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע שזה מה שאתה יכול לעשות, וזה באמת מה שהוא רוצה מאיתנו. לכן אומר רבי צדוק, בספר צדקת הצדיק, אומר רבי צדוק, בספר צדקת הצדיק, אומר כתוב, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. זה פסוק. בפשטות, מה הפסוק אומר לנו? אין אדם שלא יחטא. קצת, אולי טיפה, אבל אין אדם שלא יחטא. ככה כתוב, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. זה הפירוש הפשוט. רבי צדוק מדייק פה דיוק גדול. הוא אומר, בארץ אין צדיק שיהיה שלם. תמיד על כל אחד יהיה כישלון. אומר, בשמיים יש צדיקים שהם שלמים לגמרי בלי שום חטא. איך זה יכול להיות? מה זה, מה הכוונה? בארץ, אתה אומר שהוא כן חטא, או כן טעה, או כן נחשב. ובשמיים הוא שלם, אין לו חטא. הרי בשמיים זה מה שבארץ. מה זאת אומרת? מה זה בשמיים? אנחנו חיים פה בארץ. אז מחשיבים לנו, מסתכלים עלינו בשמיים, כפי שאיך שאנחנו מסתכלים, מתנהגים בארץ. אם בארץ אין מציאות של שלמות, איך יכול להיות שבשמיים יש מציאות של שלמות? זה שאלה ששואל רבי צדוק. אומר רבי צדוק דבר נפלא. אומר, הקדוש ברוך הוא יודע שיש מצבים שאדם נכשל, טעה, יכול להיות שגם חטא, נפל במה שנפל, אבל בשמיים יודעים שהוא באמת לא רצה את זה. הוא עשה את הכל כדי לא ליפול. והוא גילה לפני הקדוש ברוך הוא את הרצונות. אז הוא אומר, בארץ נראה בעיניים, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. בארץ חייב להיות פה איזה כישלון. הוא אומר, בשמיים שיודעים את האמת של האדם, בכלל לא נחשב לו זה לחטא. הוא שלם לגמרי בשמיים. מדוע? כי הוא באמת לא רצה את הנפילה הזאת. לכן, בארץ אין שלמות, אבל בשמיים יש שלמות. כי השמיים יודעים להסתכל על הפנימיות של הנשמות, על הפנימיות של הדבר, ויודעים שבאמת, באמת אדם לא רצה את זה. לכן, רבנו אומר, שבמצב שאדם הוא חסר אונים, במצב שאדם חסר אונים, צריך לדעת, אדם צריך להתחזק ברצונות טובים, להתחזק במחאה, לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא. רבנו אומר בשיחות הר"ן, אדרבה, אתה חסר אונים, בסדר, אז אתה לא יכול לעשות. בסדר, זהו, יש פה דבר שיותר חזק ממך. על כל פנים, במצב הזה, אל תעזוב את הקדוש ברוך הוא. תתפוס אותו, משה רבנו למד את הסוד הזה, תפס את הקדוש ברוך הוא, ולא עזב אותו עד שהקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל.
ואז הוא אמר לו, סלחתי כדבריך. אז זה, זה, זה מהתורה, הצדיק מלמד אותנו את הנקודה הזאת, את הדרך הזאת. ובאמת, בעומק עומק הדבר, אנחנו רק נגיד מעט שבמעט, למה באמת ההצעה הזאת כל כך צריך אותה לפני הגאולה? ולמה דווקא בדורות שלנו זה כל כך בא לידי הלכה למעשה, שכמעט היום, כמעט ככל שמתקרבים לצדיק ולרבנו, רואים שאנחנו לא יכולים כמעט לעשות פסיעה בלי, בלי ההצעה הזאת. מסביר רבי נתן שבאמת איזה, איזה, נושא, איזה יסוד עמוק מסתתר מאחורי כל זה. אומר, מסביר רבי נתן, זה כתוב זה כמה, בכמה ספרים, את היסוד הזה, שההנהגת העולם לפני הגאולה היא משתנית. לפני, ככל שאנחנו מתקרבים לזמן הגאולה, הנהגת העולם, הקדוש ברוך הוא משנה את הנהגת העולם. עד לדור שלנו, הנהגת העולם היא נקראת בספרים הקדושים, הנהגת יוסף. מה הכוונה הנהגת יוסף? יוסף זה בחירה, יוסף זה מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא דרש מאיתנו, תמסור את הנפש, תצליח. וזה היה עד הדור שלנו. בלפני הגאולה, ההנהגה משתנית והופכת להיות מהנהגת יוסף להנהגת דוד. מה זה הנהגת דוד? יוסף זה מסירות נפש, סור מרע ועשה טוב. ומי שעושה מסירות נפש מצליח. כשהנהגת יוסף בעולם, הוא עושה את המסירות נפש שהוא מצליח. מה זה הנהגת דוד? הנהגת דוד זה עניין אחר לגמרי. זה הגאולה השלמה. מה זה? להכיר שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי, אז אני לא יכול לעשות שום תנועה. זה עניין אחר לגמרי. אצל יוסף נדרש מהאדם לעשות מסירות נפש. אצל דוד נדרש להכיר שאם לא הקדוש ברוך הוא מחיה אותנו ועוזר לנו, אנחנו לא מסוגל לעשות שום תנועה. כדי שאנחנו, נשמות ישראל, יתחילו לקבל את הדרך החדשה, את ההנהגה החדשה של דוד, כי אנחנו נמצאים במעבר, בין, אנחנו הולכים מהנהגת יוסף להנהגת דוד, אומר הרמח"ל בספר מאמר הגאולה, אנחנו נמצאים בדרך הזאת. אז הוא אומר, כדי שאנחנו נוכל לקבל את העניין של דוד, שאנחנו כל כך תלויים בקדוש ברוך הוא, כל הנקודה של דוד המלך זה שהוא זכה להגיד, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אומר דוד המלך, מה זה? אומר רש"י, מה זה כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי? הרי אני מוטל לפניך כגולם. אני זז, אתה מזיז אותי. אני מדבר, אתה מנשים אותי לדבר. אני חושב, אתה נותן לי את הכוח לחשוב. הנהגת דוד נקראת הנהגת הביטול השלם. אנחנו נמצאים באיזשהו מהלך בין מה שנדרש מאיתנו, מסירות נפש, אל הביטול השלם. זה נקרא ללכת מבחינת יוסף לבחינת דוד. זה משיח בן יוסף להכליל ולייחד את משיח בן יוסף עם משיח בן דוד. בדרך הזאת יש כל כך הרבה שינויים בהנהגת העולם. אומר רבי צדוק ורבי נתן בליקוטי הלכות, אומר, כדי לגלות את הנהגת דוד בעולם, העולם עוברים חולשות גדולות מאוד. החולשות, החוסר אונים, זה לא בגלל שאנחנו באמת חלשים, אלא שמשמיים מביאים אותנו למצבים האלה. למה? כי רק במציאות של החוסר אונים, אומר רבי צדוק ורבי נתן, אומרים רבי צדוק ורבי נתן, רק במקום של חסר אונים, אדם יכול להגיע לשלמות הביטול הקדוש ברוך הוא. כי אז הוא יראה, אני לא מסוגל לעשות כלום. עד שהקדוש ברוך הוא לא יעזור לי, אני לא מסוגל לעשות שום דבר. וההשגה הזאת, לדעת את הדבר הזה ולהתחבר עם הקשר הפנימי והעמוק הזה עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא דוד. זה נקרא משיח בן דוד. כל הגאולה תלויה בדרך הזאת, שהקדוש ברוך הוא הביא לדוד המלך 70 שנה של רדיפות ואין סוף מעברים ואין סוף מלחמות, כדי שדוד המלך יוכל להגיד בשלמות, שבשלמות, הריני מוטל כגולם לפניך. הכל זה חיות שלך. זה סוד הגאולה. להשיג את ההשגה הזאת, זה נקרא סוד הגאולה. זה משיח בן דוד. אנחנו נמצאים בשלב המעבר. אנחנו בדרך. אנחנו הולכים עכשיו מיוסף לדוד. מהנהגת משיח בן יוסף להנהגת משיח בן דוד. בדרך הזאת עוברים כל כך הרבה שינויים בנשמות ובעולם. עוברים עלינו כל כך הרבה שינויים ודברים. ולכן, אחד הדברים, זה רבי צדוק ורבי נתן מגלים לנו. אחד הדברים זה, העולם יורד למציאות של חסר אונים. מרגיש חולשה, אני מרגיש שאני לא יכול להתמודד עם המציאות הזאת. למה הקדוש ברוך הוא מביא אותנו? לא כדי שאנחנו חס ושלום נשבר, אלא בדיוק הפוך, אלא כדי שנרגיש את התלות, עד כמה אנחנו צריכים אותו ועד כמה אנחנו תלויים בו. להגיע למקום הזה, להתחבר איתו מהנקודה הזאת. ואז כשאדם זוכה מתוך החוסר אונים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, וזה עומק ההיצע של הרצונות. לכן רבנו שראה
את הרעה, ורבי נתן אומר, שרבנו ראה את כל התיקונים, את כל מה שהולך לעבור על העולם, לכן רבנו גילה לנו, הוא אמר לנו, יהיה מצבים שאתה לא יכול לעשות. אני אומר לך מראש, מקדים תרופה למכה, יהיה מקומות שאתה לא תוכל. במקומות האלה, אז רבנו מגלה לנו, במקומות האלה מה תעשה? במקומות האלה תתחזק ברצונות. תגלה לפני הקדוש ברוך הוא את הרצונות. לכן, העצה הזאת, העצה של הרצונות, זה העצה שמקשרת את שתי המשיחים. את שתי ההנהגות, שתי ההנהגות שלמות בעולם. משיח בן יוסף זה היה, זה הזמנים והמצבים שאדם שולט על המצב. אדם יכול, אדם מוסר את הנפש, אדם משתדל, הוא מצליח לעשות. משיח בן דוד זה גולם. זה להיות, להגיע לבחינה של ההשגה שאני גולם לא יכול לעשות שום דבר. העצה הזאת של הרצונות, זה מה שאנחנו צריכים איתה לעבור בשלום את הדרך מיוסף לדוד. לכן, אומר אבי צדוק ועוד בספרים הקדושים, זה הקושי שלפני הגאולה. איך עוברים את כל המצבים האלה בשלום? לכן, מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח לנו את הקפצנים. שלח לנו את הקפצנים עם הלחם שלהם, עם השקים שנושאים בהם לחם, והלחם של הצדיקים זה הדעת שהם מלמדים אותנו איך אנחנו עוברים בשלום את כל הגלות הזאת, את כל הבלבול הדעת הזאת, כי אנחנו עוברים מהנהגה להנהגה. אנחנו עוברים ממציאות רוחנית אחת למציאות רוחנית חדשה לגמרי. ועל זה תנאים אמרו, ייתי ולא אחמינה. יבוא משיח ושאני לא יהיה בבירורים שלפני הגאולה. למה הם פחדו? הם פחדו כי הם ראו את גודל הבלבול הדעת שהולך להיות בעולם. לכן הם פחדו מהבירור הזה. רק אומר רבי אברהם בר נחמן, שהוא היה אחד מתלמידי רבנו, לא בישירות, שלוש דורות אחרי רבנו. הוא כתב שני ספרים חשובים, כוכבי אור וביאור הליקוטים. אז הוא אומר, מה שהתנאים אמרו, יתי ולא אחמינה, זה בכיוון שהם לא ראו שרבנו יהיה בעולם. אם הם היו רואים שנשמת רבנו תהיה בעולם, התנאים אמרו, יתי ואחמינה, לא היו מפחדים לבוא. אבל הם לא ראו, יראו להם את כל הגלות, אבל לא יראו להם את הצדיק. אז הם אמרו, כזאת גלות אנחנו לא יכולים לעבור אותה בשלום. אומר הביאור הליקוטים, אם היו רואים את שרבנו יהיה בעולם, אז היו סומכים על הכוח של רבנו. כי הכוח של רבנו, זה, הוא עוזר לנו לעבור את זה בשלום, את כל הבלבולים, זה נקרא לעבור את היער בשלום, לעבור את הפר דינים, לעבור בשלום, זה הבחינה של שהצדיק מוליך אותנו. והוא מלמד אותנו את סוד הדרך, מהנהגת יוסף להנהגת דוד. אמרנו פעם שרמז לדבר זה שהפר דינים זה גם סוד המתקת דינים, הזכרנו את זה קצת שבוע שעבר, שהמתקת הדינים זה נקרא התיקון של פרה אדומה. כל מצוות פרה אדומה זה התיקון של הפר דינים. הסוד והפנימיות של מצוות פרה אדומה זה כל הסיפור הזה. כל הסיפור הזה זה הסוד של מצוות פרה אדומה. לכן רבנו אומר, זה ממתיק את הדינים בשורשם ובכלליות, מצוות פרה אדומה. יש רמז לדבר. בהתחלה אנחנו לוקחים את הפרה. הכהנים היו לוקחים את הפרה, אז מה יש להם כרגע בידיים? פרה אדומה, יש להם פרה אדומה. אחר כך, מה עושים עם הפרה? מה המצווה אומרת? מה צריך לעשות עם הפרה? שורפים את הפרה, נכון? אחרי ששורפים את הפרה, מה יש לנו? אפר פרה. ואז יש לנו אפר פרה, אז היה פרה, ועכשיו יש אפר פרה. בסוף פרשת הפרה אדומה, כתוב שם פסוק, בפרשת חוקת, כתוב שם פסוק שהוא תמוע. וחז"ל במסכת הגמרא במסכת חולין גם עומדת על התמיעה הזאת. התורה אומרת ולקחו לטמא מאפר החטאת. פתאום התורה קוראת לאפר פרה, היא לא קוראת לו אפר, היא קוראת לו אפר. זה פלא גדול. הרי אפר זה חול, אפר זה דבר שנשרף. מה הקשר בין אפר לאפר? איך פתאום התורה קוראת לאפר פרה, פתאום היא קוראת לזה אפר? תמיהה גדולה. הגמרא במסכת חולין מדייקת בזה דיוקים. הגמרא מדייקת דיוקים על פי הפשט. כתוב בספרים הקדושים שיש בזה סוד מאוד גדול בדבר הזה. נבדוק מה המצב. מה המצב? בהתחלה היה פרה. היה לנו פרה אדומה. בהתחלה היה לנו פרה. ששרפנו את הפרה, איך התורה קוראת לזה? אפר פרה. לאחר מכן, פתאום התורה קוראת לזה אפר פרה. אומר הרב מקומונה, שכל מה שדיברנו, כל הסוד של הסיפור, נרמז בדבר הזה. פרה זה הזמן של הדינים, שהאדם נמצא בקטנות. מדוע פרה אדומה זה הזמן של הקטנות? הפר
שולט על ההי. ההי זה סוד השכינה, זה סוד הנהגת העולם. אמרנו שכל הסיפור זה המתקת הדינים, היער, זה הפר דינים. אז הפרה זה הפר שולט על ההי. העולם נמצאים בדינים. האדם נמצא בתוך דינים, נקרא שמציאות האדם מדרגת פרה אדומה. הולך אל הצדיק, מה הצדיק עושה לו? מה הכהנים היו עושים לפרה? שורפים אותה, נכון? שורפים את הפרה, שוחטים אותה ושורפים אותה. הרבה פעמים שאנחנו מתקרבים לצדיק, מה הוא עושה לנו? שורף אותנו, שוחט אותנו, או מעביר אותנו את כל הבירורים, את כל מה שעובר עלינו, ואז משתנה המציאות, אומר הרבי מקומרנה, ואדם עולה למדרגת, איזה מדרגה? אפר. אפר פרה. מה זה אפר פרה? אפר פרה זה האלף, זה האור האלוקי כבר מתחיל להעיר לתוך הפרדינים. זה התיקון הראשון. התיקון הראשון של של הפרה אדומה. ששימו לב, באפר, בפרה, אפר ואפר, הכל זה פר. בכולם יש את האותיות פרש, פרדינים. זה סוד המתקת הפרדינים. אז פרה אדומה, זה המציאות הראשונה, יש דין בעולם, יש דין על עצמנו. ממתיקים את זה, ממתיקים את זה, הולכים לצדיק, נוסעים לאומן. מה הצדיק עושה? רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, ואין הקדוש ברוך הוא תואם מהמצוות של האיש הישראלי עד שלא עובר שחיטה. אחרת זה עבר מן החי. ולפני שהאדם עובר את כל הבירורים והביטושים, הקדוש ברוך הוא, רבנו אומר, הוא לא יכול לטעום מהמצוות שלנו. למה הוא לא יכול לטעום מהמצוות שלנו? למה? אומר רבנו, האדם כל כך מלא גאווה, והקדוש ברוך הוא אומר, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. לכן צריך להעביר את האדם שחיטה ושריפה, ואחר כך לפחוש את זה, אבל כל זה גם מכניסים לאפר פרה, מים חיים, זה הדעת של הצדיק, ואז האדם עולה ממדרגת פרה למדרגת אפר. מדרגת אפר זה התיקון הראשון, זה המדרגה הראשונה של התיקון, ומה זה המדרגה הראשונה של התיקון, אפר פרה? אומר רבי קומרנה, משיח בן יוסף. אפר פרה, בדיוק יוצא גימטריה, משיח בן יוסף. כי התיקון הראשון זה בחינת יוסף, בחינת משיח בן יוסף. אבל התורה רומזת לנו בסוד. אומרת, נכון שאפר פרה זה כבר א' מאיר לתוך הפר. אור אלוקי מאיר לתוך הדינים. יש פה המתקה גדולה, אבל לא השלמות. עדיין לא השלמות. מה השלמות? לבוא ולקחו לתמה מאפר החטאת. מה זה אפר? אפר זה עין, פנים של התורה, מאירים לתוך הפר דינים, ואז אומרים, ונפשי כאפר לכל תהיה, זה יקרא סוד הביטול השלם, וזה דוד המלך. לכן, כל המעברים שלנו זה, עכשיו, בדור שלנו, זה לעלות. בהתחלה עולים מפרה לאפר. זה ההתחלה, זה השחיתות וכל מה שעובר על האדם. אחרי שהאדם זכה כבר להיות במדרגת אפר פרה, עדיין זה לא נשלם, צריך עכשיו לעלות לאפר. ונפשי כאפר לכל תהיה. להגיע לביטול השלם. אז זה, מכיוון שהדרך הזאת היא דרך מאוד קשה ומאוד מבלבלת, לכן, אנחנו צריכים שהצדיק יגלה, ייתן לנו מהלחם שלו. מתי הוא נותן לנו מהלחם שלו? מתי שאנחנו צועקים ובוכים. צועקים ובוכים, אומרים לקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, תראה באיזה מצב אני נמצא, אני רוצה את האמת, מה, אני יהודי, אני נשמה יהודית, אני רוצה את האמת. ברגע שאנחנו אומרים את הטענה הזאת לקדוש ברוך הוא, צריך לדעת כלל גדול, הקדוש ברוך הוא חייב על פי התורה לתת לנו את כל הישועות. אז יש חיוב, אנחנו יכולים לחייב את הקדוש ברוך הוא על פי התורה לתת לנו את כל הישועות. באיזה טענה? אני נשמה יהודית, אני לא יכול להסתדר בלעדיך. בלי להיות איתך, בלי לקבל את האור שלך, בלי לקבל את החיות שלך, אני לא יכול להסתדר בעולם הזה. זה טענה שעל פי התורה, הקדוש ברוך הוא חייב לתת לנו. וזה הקדוש ברוך הוא נותן לנו. והדרך שהוא נותן לנו, הוא מגלה לנו, הוא מאיר לנו את הנשמה של הצדיק. את האור של הצדיקים הוא מגלה לנו, וזה הישועות שלנו. לכן, העניין של הלחם, זה התיקון שלנו לאכול מהלחם של הצדיקים. יש עוד רמז לדבר, ועכשיו, אמר לי מישהו לפני השיעור, שבחולון מאוד אוהבים ללמוד קבלה, והרבה זמן כבר לא למדנו קבלה. אז עכשיו נלמד קצת קבלה. פעם היינו עושים שיעורים קבועים בקבלה. עכשיו בעזרת השם נלמד קצת קבלה. והתלוננו על זה. כתוב, אחד היסודות הגדולים ביותר שרבנו הארי מגלה, זה כתוב, זה מובא כבר בזוהר הקדוש, רק שרבנו הארי יותר מרחיב בזה, רבנו הארי מגלה לנו שיש לאדם חמישה מדרגות רוחניות. זה מובא הרבה. חמישה מדרגות רוחניות שנקראים נפש רוח, נשמה, חיה יחידה.
מה זה החמש מדרגות האלה? חמש מדרגות האלה זה חמש מדרגות כלליות שאדם מחובר עם התורה ועם הקדוש ברוך הוא. כשאדם יש לו רק נפש, זה איזה קדושה, אבל זה עדיין בקטנות, זה חיבור בקטנות, מצומצם עם הקדוש ברוך הוא. אחר כך אנחנו גדלים, גדלים, לומדים תורה, מתחזקים, חוזרים בתשובה, אז האדם מתחיל לקבל רוח, אדם מקבל רוח, הוא יותר מתקרב לתורה ויותר מתקרב לקדוש ברוך הוא. כשאדם זוכה, הוא מקבל, מתחיל לקבל גם נשמה, זה עוד יותר התקרבות. חיה, זה עוד יותר. והשלמות זה שאדם זוכה להשיג את המדרגה של היחידה. שזה צדיקים יחידים בדורות שזכו להשיג את זה, שרבנו אומר שהוא על עצמו, זה שהוא זכה ליחידה דיחידה. רבי שמעון בר יוחאי אומר, לפני פטירתו, הוא אומר, בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. שהאדם, שהצדיק אומר, בקשר אחד נקשרתי, הכוונה עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא מדרגת היחידה. אין עוד מלבדו, לכן זה נקרא יחידה, יחיד. שהשם יחיד בעולם, אז זה המדרגה של היחידה. זה, הדברים האלה ידועים ומובעים הרבה בספרים. אומר רבנו ארי, שהקדוש ברוך הוא, ברגע שאדם נולד, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם תמיד נפש רוח. נפש רוח תמיד יש לנו. זה המציאות, כך זה תיקון העולם. מה העבודה שלנו כל ימי חיינו, כל ימי חיינו, להמשיך על עצמנו בחינת נשמה, ושנזכה גם חיה, ואחר כך יחידה. תמיד שיש שלוש מדרגות חסרות מאיתנו. האדם יש לו תמיד נפש רוח, ואנחנו כל הזמן צריכים לקבל משלוש מדרגות העליונות, שנקראים נשמה, חיה, יחידה. כמעט כל תורת הקבלה בנויה על היסוד הזה. זה כל ספרי רבנו ארי, זה היסוד הזה, שאדם יש לו נפש ורוח, זה שתי מדרגות רוחניות, וצריך לקבל תמיד מהנשמה, חיה, יחידה. אומר רבנו דבר נפלא. הנפש זה, כשאדם יש לו נפש, יש לו איזו בחינה של לב. הנפש זה כנגד מדרגת הלב. הרוח, אדם כבר יש לו יותר דעת. ואחר כך אנחנו בנשמה, רוצים להשלים תמיד את להשיג עוד השגות ולהעיר עוד יותר את הלב. זה הסיפור שרבנו אומר. הבן והבת בסיפור, הבת זה נפש. הבן זה רוח. מה הצדיק נותן לבן ולבת לאכול ביער? מהלחם. מה זה לחם? לחם, הזכרנו את זה, זה גימטריה, שלוש פעמים שם הוויה. הלחם זה 78, וזה שלוש פעמים שם הוויה. אומר רבנו, מה זה השלוש פעמים? מה זה הלחם? הלחם זה הנשמה חיה יחידה. זה הצדיק מאיר לנו, כל הזמן הוא מאיר בנו, עוד נשמה ועוד חיה ועוד יחידה, שזה השגות, זה דעת תורה, זה קרבה חדשה לקדוש ברוך הוא. לכן, הבן והבת, לאט לאט הם גדלים, הם גדלים בתוך היער. אנחנו מגדילים את הבן ואת הבת, את הנפש והרוח, איך מגדילים אותם? שמוסיפים להם מהלחם של הצדיק, נשמה, חיה יחידה. כל זה, זה בחינות של התקרבות לקדוש ברוך הוא ולתורה. ככל שאדם יותר משיג בהנהגת השם, באמונה, בדרך של התורה, זה יקרה שאדם מקבל מהנשמה, חיה יחידה, וזה הלחם. לכן כל הסיפור הזה זה תיקון, זה כל עץ חיים, זה כל שאר הכוונות יש בסיפור הזה. הבן והבת זה הנפש והרוח. אומר, מסביר רבי נתן, וזה בנקודה מאוד עמוקה. להבין מה זה נפש ומה זה רוח, יש הרבה צדדים להסתכל על זה. מכיוון שזה מושגים מאוד יסודיים ושורשיים, אנחנו יכולים להסתכל על זה מהרבה מאוד כיוונים. אחד הכיוונים היסודיים להבין מה זה בן בת, נפש רוח, הנפש זה האור של הלב, ההשתוקקות, הרצונות שבלב. הבן יותר מחובר עם השכל, יותר מחובר עם בחינת חוכמה ודעת. אומר רבנו, כל התיקון של העולם זה לעשות איחוד בן ובת. זה האיחוד קודש הבריחו ושכינתה, זה איחוד בן ובת. מה זה איחוד בן ובת? לקשר את המוח עם הלב. שאדם, אנחנו יודעים כל כך הרבה, אבל איפה הבעיה? שמה שאנחנו יודעים לא מהיר לנו בתוך הלב. הרי מצד השכל אנחנו אומרים אין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא מולך על העולם, שולט על העולם, הכל תלוי בידיים שלו. אנחנו באים להתפלל. אנחנו רוצים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. פתאום האדם חושב על הודו, והוא חושב על העסקים שלו, והוא חושב על הבעיות שלו. איך יכול להיות שמצד אחד אנחנו יודעים שכל הישועות שלנו, הכל רק להתקרב לקדוש ברוך הוא, והוא מלך על כל העולם, והוא שליט, כל אחד מאיתנו יכול למסור שיחה, איך המלכותו בכל משלה, אתה בא להתפלל לפני המלך מלכי המלכים, שהכל בידו, חיים ומוות, עושר והצלחה, הכל בידו, אתה בא להתפלל, אתה בקושי יכול לדבר, אנחנו בקושי יכולים לדבר, באים לדבר, אז אנחנו פתאום מרגישים כזה ריחוק מהקדוש ברוך הוא, ואדם
פתאום מתחיל לחשוב על, על, על הבעיה הזאת ועל העניין הזה, על, אלה ברכב, אלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר, רק מזכירים שם השם, אומרים השם שפתיי תפתח, ואז צריכים לעשות ציורים בעולם. לישראלים לא צריכים לנסוע הרבה בעולם, רק צריך להתפלל 18. ב-18 הם עושים, עושים טיולים בכל העולם. כל אלה שנוסעים לחוץ לארץ, זה בגלל שהם לא מתפללים ב-18. הם מתפללים ב-18, היו עושים סיבובים בכל העולם. כל אחד שמתפלל מכיר את זה. מה הסיבה? אומר, המאמן מגלה לנו, הסיבה שיש מסכים בין המוח ללב. הפירוד בין קודש הבריחו ושכינתה, זה הפירוד שבתוכנו, בין המוח ולב. שמה שאנחנו יודעים לא מהיר לנו בתוך הלב. הלחם של הצדיק, שזה הנשמה חיה יחידה, זה לעשות איחוד בן ובת. האיחוד בן ובת זה לעשות איחוד בין המוח והלב. שאנחנו יאיר לנו בלב מה שאנחנו יודעים במוח. אדם שזוכה, שיאיר לו בלב מה שהוא יודע, זה כבר התיקון השלם. התיקון השלם תמיד זה לעשות את האיחוד בן ובת. לכן הבן אומר בהמשך, שכאשר הם גדלו, הבן והבת גדלו, הם אכלו כל פעם מהלחם של הקפצנים. עד שהם גדלו, עבר עליהם עוד כמה שלבים, עד שהם התחתנו. מה זה החתונה? החתונה זה סוד הייחוד. הייחוד זה התיקון השלם. מה שהאדם יודע, החוכמה של האדם כבר מהירה לו ללב, אז הוא יכול, זה נקרא ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתה. זה הסוד של הגאולה. לכן כל התורה של הצדיק, זה למד אותנו את הדרך הזאת, איך אנחנו נרגיש בלב את מה שאנחנו יודעים במוח. בלי הצדיק, אדם יכול להיות תלמיד חכם הכי גדול בעולם. הוא יודע את כל הידיעות שבעולם, הוא יכול גם להיות מקובל אלוקי, והכל הכל הוא יכול להיות. אבל הוא לא מרגיש בלב את הקדוש ברוך הוא. להרגיש בלב את הקדוש ברוך הוא, רבנו אומר את זה בליקוטי מוהר"ן. אנחנו צריכים שהצדיק, הוא נותן, ייתן לנו את הלחם. הלחם של הצדיק, זה הדעת של הצדיק, לעשות איחוד בן ובת, לעשות איחוד מוח ולב, להאיר את התורה בתוכנו. וזה רבנו אומר, לכן רבנו כל כך מדבר ואומר, התבודדות היא מעלה העליונה עולה מן הכל. כי ברגע שאדם הולך ומתרגל ללכת בדרך הזאת, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להתבודד, לשוחח עם הקדוש ברוך הוא, מה ההתבודדות עושה? ההתבודדות עושה את האיחוד. אדם יכול ללמוד תורה, התורה לא תאיר לו בלב. אם אדם ילך אחרי שהוא לומד תורה, אדם ילך, עושה מצוות, מתחזק במה שהוא מתחזק, לא משנה. ברגע שהוא ילך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, יתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הדיבורים האלה, הם עושים את האיחוד בן ובת. הם עושים את האיחוד, וזה האיחוד, וזה התיקון של העולם. זה התיקון, זה הסוד. הבן זה רוח, והבת זה נפש, צריך לגדל אותם, לתת להם נשמה, חיה ויחידה, וכשהם גדולים, הם יכולים להתחתן. קטנים לא יכולים להתחתן, צריכים להיות גדולים. זה סוד כל העולם, הדבר הזה. לכן הלחם מגדל את הנערים, את הבן והבת, לכן אחר כך הם גדלים ובאמת מתחתנים, וכל זה ברוחניות זה נעשה בתוכנו, בתוך כל אחד מאיתנו, זה לעשות את האיחוד בן ובת. וצריך תמיד לדעת, ההלכה למעשה זה, איך אנחנו מאירים את התורה בתוך הלב. למדנו, שמרנו שבת, הנחנו תפילין, נתנו צדקה, עשינו מעשים טובים, הכל זה דברים גדולים מאוד, אבל זה רק כלים. את הכלים האלה, את האורות האלה צריכים ללמוד איך להאיר את זה בתוך הלב. זה הצדיק מלמד אותנו. כל העניין של צדיק האמת זה ללמד אותנו, להוליך אותנו בדרך שנוכל, שכל התורה תוכל להאיר לנו בתוך הלב. לכן רבנו אומר, ללמוד תורה, גמרא, ברוך השם, יש הרבה תלמידי חכמים שהם מלמדים אותנו. עד מה, אנחנו נלמד ונקבל מהם. אותו דבר בחסידות, אותו דבר בהלכה, אותו דבר בקבלה, בכל דבר. אבל לחבר את כל מה שאנחנו עושים, וכל מה שאנחנו לומדים, לחבר ולהאיר את זה בתוך הלב, אז אומר רבנו, זה רק צדיק האמת. רק צדיק האמת, כי היותר גבוה מהכל, זה היותר גבוה מכל הבחינות זה, הצדיק שמאיר לנו את התורה ואת המצוות, את המעשים שלנו, את מה שאנחנו עושים ביום יום, להאיר לנו בתוך הלב. זה נקרא להאיר את השכינה בתוך הלב. להרגיש אהבת השם, להרגיש את יראת השם. אז זה מה שרבנו אומר, זה הסוד של הלחם של הצדיק. צריך לדעת שלכל צדיק אמיתי, בפרט לרבנו, יש מאפייה. רבנו אומר את זה במעשה בימי הבאה על תפילה. המאפייה הזאת נמצאת על הר גבוה, יש שם אש. אש מיוחדת שופה את הלחמים בדרך הכי מיוחדת בעולם. רבנו אומר שם שרק מריחים את הריח של המאכלים, של הצדיק, כבר האדם עוזב את כל הבלי העולם הזה. אבל מי שזוכה לאכול בלחם של הצדיק, זה כבר עניין אחר לגמרי. לכן, לצריך לדעת, לרבנו יש מאפייה של לחמים,
אנחנו צריכים הרבה לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לאכול מהלחם של הצדיק. לא, אני לא רוצה. יש, למה בירושלים יש מאפייה שנקראת נחמה? הוא רצה להתקשר עם רבלו, הוא לקח שלוש אותיות והשם של רבלו. אז הם רצו להתקלל עם הצדיק, ברוך השם, זה בסדר גבור. אבל יש מאפייה שנקראת מאפייה של רבי נחמן. זה נמצא באומן, מדי פעם בפעם, צריך לעשות נסיעה לשם, להגיד לרבנו, רבנו, הבנתי שיש לך קונדטוריה, המאפייה, אני מבקש לך, תאכיל אותי והלחמים שלך, לא רוצה לחמים אחרים. והלחמים של הצדיק, לפעמים זה נעים, לפעמים זה לא נעים, לפעמים אנחנו עולים, לפעמים אנחנו יורדים, אבל צריך לדעת שהם באמת מחברים את המוח עם הלב. אז לכן, לפעמים יש כאלה מסכים שחייבים קצת להיכנס, אתם יודעים, יש, שרוצים לקדוח בקיר, זה תלוי איזה סוג של קיר זה. יש קיר שמספיק מקדחה קטנה, לפעמים מספיק אפילו מסמר, זה השאר נכנסים, עושים חור מצד אל צד. אבל יש קירות בטון, שאם אתה לא לוקח איזה מקדחה כזאת, איך זה נקרא קונגו, מקדחה אימתנית, ובכל הכוח בוקע, לא, זה לא, אי אפשר לחדור. זה, כל זה משל לקירות, למסכים שיש לנו בלב. יש לנו כל כך הרבה מסכים, בין המוח לבין הלב, שהצדיק לפעמים יודע, פלוני, בן פלוני שגר ברחוב זה וזה, צריך קונגו. צריך לעבוד איתו חזק, אבל לא לפחד. בגלל שכל המעברים האלה, צריך לדעת, כל עוד, אומר רבי נתן, כל עוד אנחנו מחוברים עם רבנו, מחוברים עם הדעת, מחוברים עם העצות, עם חברים, שיחות חברים, התבודדות, הכל יהיה אך ורק בשביל דבר אחד, לעשות את האיחוד בן ובת. להאיר את התורה שנמצאת בתוכנו, מה שאנחנו לומדים, עושים, חיים, להאיר לנו את זה בתוך הלב. ואז זה סוד הגאולה. כי כל הגאולה, וזה אנחנו אפילו לא יודעים, הגאולה זה לא שאדם יהיה התלמיד חכם הכי גדול. זה מעלה להיות תלמיד חכם, זה מעלה עצומה, אבל זה לא התכלית. זה לא התכלית שאדם יהיה המקובל הכי גדול, העושה חסד הכי גדול, המזכה רבים הכי גדול. התכלית זה להיות יהודי שמה שהוא עושה יאיר לו בתוך הלב. אהבת השם ויראת השם. יהודי שמאיר לו אהבת השם בתוך הלב, צריך לדעת, זה עניין אחר לגמרי. וזה כל מה שאנחנו, כל מה שאנחנו הולכים לרבנו, נוסעים לרבנו, רבנו לפעמים בא אלינו, קפצן, עם סקים, נושא בהם לחם, נותן לנו קצת לאכול בתוך כל הצמצומים שלנו. הכל זה מהלך אחד, לעשות את האיחוד של הבן והבת. לכן, הזכרנו את זה בעבר, מה שאבך מגדולי הפוסקים האחרונים, כותב בירכות ברכות התורה, בטור, בסימן מנוזיין, אומר אבך, כל הגלות וכל חורבן בית המקדש היה לא בגלל העבירות, הוא כותב, אמר, הפוך, למדו הרבה תורה, קיימו הרבה את המצוות, אומר, אבל לא כיוונו להאיר את התורה בתוך הלב. אומר אבך, דבר נורא, אומר, אם התורה לא מאירה לנו בלב, השכינה לא שורה בעם ישראל. או ככה, זה הלשון שלו. אומר, השכינה מסתלקת מן הארץ, ונעשה חורבן וגלות. נלמד, מידה טובה מרובה. ברגע שאנחנו זוכים ללכת בדרך, שלהאיר לנו את התורה בתוך הלב, כמו שהתורה לא מראה בלב, זה סיבת החורבן, והגלות, ממלך שהתורה מראה לנו בלב, זה סיבת הגאולה. זה בניין בית המקדש. בניין בית המקדש זה לא פרויקט הנדסאי, שצריך איזו חברה קבלנית מאוד גדולה, שתבנה את המבנה המיוחד של בית המקדש. זה לא הבעיה בכלל, הוא ירד משמיים. הבניין של בית המקדש תלוי בבניית הלב שלנו. שיהודי, יהודי יכול להיות הכי פשוט, אבל אם הוא נותן צדקה, הוא מרגיש אהבת השם. כשהוא מניח תפילין, הוא מרגיש התחברות פנימית עם הקדוש ברוך הוא. אז הוא בונה את בית המקדש. אנחנו לא צריכים לחפש להיות היהודים הכי גדולים, אנחנו צריכים לחפש להיות יהודים אמיתיים. יהודי אמיתי זה האיחוד בן ובת. זה מה שרבנו מלמד אותנו, ואי אפשר להגיע לזה בלי הלחם של הצדיק. רק על ידי התורה, העצות, הדעת של הצדיק, הוא יודע איך להוליך אותנו בדרך הזאת לעשות את הייחוד הזה.